איזה סיפור הבאת, שרון. זה היה מרגש. יותר מעניינים פוליטיקאים בהרבה, ממש. כן. העונה הנוכחית של ישראל... החילוף הזה היום, עבד. כן, היא מתקדמת בצעדי ענק לעבר קו הסיום. רגע לפני הגמר רצינו לבדוק מה הופך את הישרדות לריאליטי הטלוויזיוני הפופולרי ביותר בכל העולם. בשנת 2000 עלתה הישרדות על המסכים ומאז הפכה לפורמט הטלוויזיה הפופולרי והמצליח ביותר ברחבי העולם. קריי! מהפופוליסיה מוצ'ווייבו. אז מה הופך את הפורמט לכל כך מצליח? זאת טלוויזיה אולטימטיבית. אתה רואה שם הכל. כל מי שאוהב משהו יכול למצוא שם את הדבר הזה בהישרדות. אם זה אקסטרים, תככים, ריבים, משימות פיזיות, אקשן, הדחות, מתח. אתה יכול למצוא שם הכל, שכמובן גם הקאסט לרוב הוא יפים יפות, גם יש הרבה, אז זה גם סבבה, זה ממתקים לעיניים. הישרדות נתפס באחד מהפורמטים היותר אותנטיים. אנשים נמצאים על אי, ואחרי כמה זמן הם מתרטלים גם פיזית, גם נפשית, ואנחנו תופסים כאילו טבע האדם יתגלה לנו בצורה הכי אמיתית שלו. במקור זה פורמט שוודי שהחל בסוף שנות ה-90, קרא אקספדישן רובינזון. ואז הגיע מייק ברנט ושכנע את CBS לקנות את הפורמט לארצות הברית, והוא הראשון שקרא לזה Survivor. ומאז ההיסטוריה. גרסאות מקומיות לתוכנית הישרדות מופקות בכ-50 מדינות ברחבי העולם. כל מדינה מתאימה את הפורמט לקהל המקומי. תם הקהל הישראלי נבנה בעצם על טלוויזיה אמריקאית, שכולנו גדלנו עליה. לכן אנחנו מאוד מאוד השתדלנו, כמעט בכל תוכנית שאנחנו עושים, אנחנו מאוד מאוד משתדלים להזכיר את האמריקאים. זה מצליחה לצמצם את הפער והבנות שוות לחלוטין. משחק פתוח. Oh my God. אני חושב שההבדל העיקרי בין הגרסה הישראלית לאמריקאית זה אסטרטגיה. הקהל האמריקאי כבר רגיל ואוהב לקבל את האסטרטגיה, ולשם הם הולכים גם. בישראל זה קצת יותר אישי, יותר סיפורים, יותר דרמות. בארץ אנחנו רואים שיש דגש מאוד חזק על טסטימוניאלס, על העדויות של האנשים. מה, לאן נגיע בג'ונגל הזה? אני כבר לא יודע, אני שבור מכל הפיניות, אני סחוט, סחטו את אימא שלי. בארץ אנחנו רואים שאנשים נמשכים לזה, לשמוע את העדויות הללו. אולי זה קשור לדוגרי הישראלי, לרצון שלנו לשמוע את הדיבור הישיר. תככים, מזימות, חברויות, בגידות ואין סוף ריגושים קרו במהלך שנות שידורה של התוכנית. הדבר הכי יפה בישראל ארצות הברית שאין גבול. בהתחלה, שזה רק התחיל, עונה שביעית, אם אני לא טועה, היה בחור שורד בשם ג'וני פיירפליי, שפשוט לקח את המציאות ואת השקרים לכיוון אחר לחלוטין, חולני אפילו, שכמובן מחאתי לו כפיים כי זה היה מדהים. הוא ניצל, יש את הקטע הזה שבאות המשפחות, לבקר ולעשות ביחד משימה. הוא מראש הכין את החבר או קרוב משפחה שאמור להגיע, לספר לו באוזן, כאילו בסוד, שסבתא שלו נפטרה. הוא תיאם את זה, וסבתא שלו נפטרה כבר כשהוא היה קטן. והוא בכה, והוא עשה דרמות, וכולם ריחמו עליו וויתרו לו, והוא ניצח במשימה. וסבתא מתה כבר הרבה מאוד שנים. התנאים הקשים על האי וחוסר ההיגיינה... אני צריך מקלחת! הלא מנו מלא מעט סיפורי אהבה להתפתח על האי. יש באמת זוג שהכיר במהלך עונת האולסטארס שהם עשו. הם הכירו, ואז זה התפתח לרומן, וגם נישואין. נהיה שם ממש סיפור רומן, הישרדות, אהבה וכל ביחד. היה לנו כבר רומן בעונה הזאת. דווקא במקום הכל כך קשה הזה, והאסטרטגי הזה, שיש לי את המישהו הזה שתמיד נותן לי את החיבוק והחום ואהבה. אחרי מעל 8,000 פרקים, ב-230 עונות ששודרו בכ-50 מדינות עם אלפי משתתפים, כנראה שהישרדות כאן בשביל להישאר. אתה רואה שיש הישרדות בכל העולם, כל אחד קצת עושה את האדפטציות שלו, אבל יש את זה כמעט בכל העולם. אני לא חושב שיש מדינה בעולם שלא מכירה את הפורמט הזה. ואני מאוד מאוד מקווה שאנחנו נמשיך ונראה עוד אין סוף עונות, שהילדה שלי תגדל על הישרדות כמוני. תודה לפז רובינסון על הכתבה, הישרדות הערב אחרי החדשות, אנחנו סיימנו, תודה שי. תודה רבה שרון. נתראה פה שוב.